אני רוצה להגיד גם משהו אישי. זאת אומרת, משהו על התוכנית הזאת. זאת ממש לא תוכנית שמאלנית קיצונית. יש פה מרוקאים, יש פה אנשים מהפריפריה, יש פה אנשים שסבא שלהם היה ממקימי המדינה, יש פה אנשים שהתנדבו לשרת בצה"ל, יש פה אנשים שדואגים שהשמאל יהיה ממורמר ולא מסופקת. מסופק! ובכל זאת... ובכל זאת, אחרי שבשבת שעברה אנחנו אמרנו פה את דעתנו על הרצח בירושלים ובדומה, אנשים כתבו לנו שאנחנו בוגדים, שאנחנו עוכרי ישראל, שקודם נגנה את החמאס שרוצח יהודים. אתם לא הבנתם, האויב הוא גדול ואכזר, ואנחנו רוצים לנצח אותו. התפקיד שלנו הוא לבקר ולשפר את מה שקורה אצלנו, לא אצל האויב. אין לנו יכולת להשפיע על הביצועים ב-X פקטור, על המוסר של החמאס. זה חשוב. ובכלל, מאיפה הרעיון המשונה הזה להשוות את הרמה המוסרית של ישראל לזאת של החמאס? יש, לשמחתי, מעט אירועים של טרור יהודי. אנחנו גם מגנים, גם תופסים אותם וגם מענישים אותם. לעומת זה טרור ערבי, הרשות הפלסטינאית, על כמובן, על שמות הקוראים, רחובות על שמות המחבלים, כיכרות על שמות המחבלים. זה מה שמבדיל אותנו משכננו. אנחנו מוקיעים ומגנים את הרוצחים הללו, אנחנו רודפים אותם עד תום. הם קוראים כיכרות על שם רוצחי ילדים. אחוזת קבר ברוך גולדשטיין בפארק מאיר כהנה, שבקריית ארבע, אני לא צוחק, יש מקום כזה, תעשו גוגל. מה זה, עשינו שם קום, זה נהדר, מקום נהדר. מה זה, איזה צער. שחטנו שם כבש. הם מאוד כעסו על זה שביבי זלזל ככה במפעל ההנצחה שלהם. פארק מאיר כהנה, מת לדעת איך נראות המגלשות שם. ברצינות.